להזמין אתכם כבר היום למרות שיערך בשנה הבאה. ותודה רבה לכולם ושבת שלום. אני אבקש את ראש העיר, בבקשה. בוקר טוב לכולם. ראשית אני רוצה לברך את מחזיק תיק הספורט אלי תימור שעשה עבודה וזו יוזמה שלו, מגיע לו בחיאות כפיים. למנהל רשות הספורט ולמפקח שלנו, החבר שלנו אבי שיושב פה מטעם משרד הספורט. אבי, תודה רבה לך. למחזיק תיק איכות הסביבה, אביאל, סגן ראש העיר. ולכם, ידידיי, כל מי שנשאר פה, הנציגים, המתחרים, הזוכים, ואלה שלא נמצאים פה, המאות הרבים שפי שתיים ממה שהיה בשנה שעברה, ואני מאמין שהמרוץ הזה נהפך למסורת בהוד השרון. תודה לכולכם, חבל על הזמן של כולם. שבת שלום, שיהיה לכם יום טוב. תודה.
אנחנו...